הילה? כן. אנחנו שמענו שאת רוצה לברך את אביב ומאיה לרגל החתונה שלהם בשיר. כן. איזה שיר בחרת? עניין של זמן. של מי? של גידי גוב. של גידי גוב. טוב, אנחנו נקרא לבימאית שלנו ואז תוכלי להתחיל. Take it and action! אם עבר לך אתמול, אולי מחר היא לא תכאב. אם הנמות צורגות בלי קול, לסוף המוסך חיוך רחב, להתמקע ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע, בעומק הכאב אתה תגלה את העולם. אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות. מן הקצה לקצה, קח אותו לאט את הזמן. תודה רבה! ועכשיו אנחנו רוצים שתגידי לנו כמה מילים ועצות וברכות לאביב ומאיה. ברכות. מזל טוב, אושר כושר ויושר, שיחיו בחיוך, וזהו. תודה רבה.